גברתי, כדי לגלות את היופי האמיתי של השפה וגם לשמור על האור, קחי תחליף זנו לניקוי ולטיפול במגוון מוצרי אור. מרחי אותו אחת לחודש על האור. הוא יעניק לאור ברק וגמישות, ידחה אבק ויגן מלכלוך. תתחדשי. מקסים, תודה. אגב, זה מצוין גם למעיל שלך. מה הבעיה? קחו סנו. מזגן טורנדו.